יפים, מוזהבים לבית, לחגים, יש כל מיני מגוון של מחירים, מוצרים יפים. יש גם סירים, מאוד יפים. יש הכל, יש מחבטות, סירים, יש כזה פלטה חשמלית, שעונים, כל מיני, מה שאתם רוצים, פשוט מה שאתם רוצים. יש גם מוצרים של העדה האתיופית, בדים מאוד יפים, ויש הרבה דברים שצריך, סלסלות, מבצעים, כל מיני, מה שאתם רוצים, יש הכל. הלכות של חנון. בזול.